לפעמים אוהב אותי, לפעמים לא, ואני תמיד אוהבת אותו. כמה שאני מתלהבת עכשיו. אתם לא מבינים איזה סתומה יצאתי. אני מקנה! אומייגאד! אני לא אמן עם לבן, לא שומע. אתה בלבן! מיטי! החוויה של הלידה הייתה לנו מטורפת. מה, את היי גייז, מה ניש ניש? אז אני עכשיו מתארגנת למסיבת הברית של הבן של אור ודריה, שבדוק אתם מכירים אותה מהטיק טוק. אם אתם זוכרים שהם התחתנו נראה לי לפני שנתיים, משהו כזה, צילמתי לזה גם ולוג. חתונה בין היפות שהייתי בהן, וואו. סופר מרגש, כי היום זה הפדיון של הבן הבכור שלהם, שלמי שלא יודע הם פרסמו את השם, קוראים לו ליאם, שאימאלה איזה שם מושלם. וואי, איזה שם אתם הייתם קוראים לבן שלכם? אני כבר מה זה מחכה לראות אותו, עדיין לא יצא לי לפגוש אותו, כן יצא לי לראות תמונה שלו. איזה חמוד הוא! אמא! יואו, תמיד שאני רואה תמונות של תינוקות, זה עושה לי חשק לילדים. אבל אז אני נזכרת שזה לא רק חמוד, יש גם המון אחריות. אז לאט לאט, כל אחד בקצב שלו. בעיקרון הם כבר עשו ברית מילה, הוא כבר, אם אני לא טועה, בין חודש וקצת. והיום זה ממש כאילו המסיבה הגדולה, עם כל החברים, משפחה. אז אני מתארת לעצמי שיהיו הרבה חבר'ה לך מהטיק טוק. איזה כיף שיש. יש המון חברים, המון חברים בכל מיני צבעים. Girl, I like my צללית today. תמיד אני מתארגנת, מה זה מוקדם לאירועים שתבינו? עוד מעט 8, זה מתחיל רק ב-12. אבל בסדר, אני כזה אוהבת ברגוע, להתארגל, לקחת את הזמן, היום יום שישי. תגידו, גם אתם, כשמגיע סופש, אתם מריחים את זה? כאילו, כשמגיע יום שבת, אני פיזית מרגישה שזה יום שבת. יש תחושה כזאת. יצא לי לדבר על זה עם ניקיטה, והוא אומר לי, יואו, גם אני. זה כאילו תחושה אחרת. זה החלק המעצבן הזה בבלוג, שאני מפרסמת את עצמי, סתם. אבל אם אתם נהנים מהבלוגים שלי, אני מזמינה אתכם לתמוך בי, ובעצם להירשם לערוץ ולהפעיל פעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה ולוגונאז' חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם, וזה מאוד עוזר ככה לקדם את הוולוגים. יוטיוב ככה אוהב אותי. פעם הוא אהב אותי יותר, היום פחות. אבל לא נורא יוטיוב. אני עדיין אוהבת אותך. כן, מה לעשות? זה כאילו מערכת יחסים רעילה, שהוא כאילו לפעמים אוהב אותי, לפעמים לא, ואני תמיד אוהבת אותו. זה נגיד דגל אדום, אבל אין מה לעשות, אני לא יכולה להיפרד מיוטיוב. כאילו, אני יכולה, אבל אני לא אעשה את זה. אולי יום אחד, לא יודע. וואי, אימאלה. אני לא רוצה לדמיין את היום שאני אפרוש מיוטיוב. יו, מעניין באיזה גיל זה יהיה. באיזה גיל אתם חושבים שאני אפרוש מהיוטיוב? טוב, די, אני מתחילה לחפור. אני פשוט אמשיך להתאפר, ו... יאללה, הילוך מהיר, בבקשה. אני סיימתי. מוש מוש. לפני שאני אתחיל לעשות את השיער, אני רוצה לעשות איתכם אנבוקסינג של מלאיה, שלמי שלא יודע, זה המותג בגדי ספורט של טל כהן, אהובתי, או כמו שאתם זוכרים אותה מיוטיוב של פעם, טל ביוטי. לאחרונה עשינו דייט בתל אביב. צילמתי לכם גם ולוג של זה בשורטס, אז מוזמנים ללכת לראות. והיא יודעת שאני חולה על המותג שלה. גם מן הסתם אני מרימה לה כי היא חברה שלי, אבל גם באמת אני פשוט כל כך אוהבת את הבגדי ספורט שלה. במיוחד את הטופים, אני עכשיו עם הטופ שלה. אני כל יום רק עם הטופים שלה, באמת הם כל כך נוחים. אני לובשת אותם לא רק לחדר כושר, אלא גם ליום יום, כי זה באמת נוח לי. אני פעם הייתי לובשת חזיות, וזהו, אני היום כל הזמן רק עם הטופים שלה, וגם הטייצים שלה, אני מאוד אוהבת. אז היא הביאה לי מתנה קטנה. אני אשים לכם קישורים של כל הפריטים שהיא שמה לי בתיבת מידע למטה.
הנה הדוגמניות שלה, זה תמיד מגיע עם ברכה חמודה. יש כאן טופ שחור, ומאחורה יש את השם של המותג. בדרך כלל אני לוקחת אצלה אקסטרה לארג' או לארג', אבל הפעם לקחתי מדיום, כי כמו שאתם יודעים ירדתי קצת במידות. הטייץ הזה הוא ארוך, וכאן אני רואה שרשום פשוט M, ש-M זה מיכל, סתם לא, אבל זה מלאיה. אני הולכת למדוד! לא, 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 תקשיבו, אתם לא מבינים כמה שאני מתלהבת עכשיו. מרוב התלהבות צילמתי טיק טוק. מבטיחה לכם מילה שלי, באמת, וואו! מה זה טל? אני הרבה זמן לא התלהבתי ככה מבגדי כושר. זה יושב עליי פיקס ונוח ברמות. הבד של זה פשוט מושלם. אני ממש אוהבת אגב שהטופ מסתיר את אזור החזה, כי אני פחות אוהבת לחשוף. אבל כל אחת והעדפות שלה, יש לה גם טופים שהם חשופים יותר. זה מחזיק את החזה, מה זה טוב? כאילו אני יכולה לקפוץ חופשי? זה לא קופץ. זה שחור שהוא אטום לגמרי, כאילו בכלל לא שקוף. זה גם מרגיש קצת כמו מחטב, לא יודעת, זה כזה אוסף את הגוף. אני כבר ממש מחכה להתאמן עם זה. האמת שבדרך כלל כשאני בחדר כושר, אני מתאמנת עם חולצה מעל, כי אני פשוט לא אוהבת שרואים את החזה, אבל עכשיו נראה לי שאני אתאמן ככה. הסט הבא הוא גזרה קצת שונה, כמו שאתם רואים. האמת שבדרך כלל אני הולכת עם גזרות כאלה מהקולקציה שלה. זה בגוון כזה כחול כאב. אומייגאד, יש לטייץ הזה כיסים משני הצדדים, איזה מגניב, וואו. אימאלה ואבאלה, וואו, אני מרגישה כמו הבלוגריות אופנה האלה באינסטגרם שעושות כזה, אומייגאד, מדויק, אימאלה, פיס חובה בארון. אבל לא, באמת אני אומרת לכם, שום דבר לא חובה. אם אתן רוצות וצריכות, תקנו, אם לא, אל. אני תמיד בעד שתקנו רק מה שאתם צריכים. וואלה, אני לגמרי הולכת לחרוש על הסט את המושלם הזה. החזייה, אפשר להתאים אותה, אפשר להגדיל, להקטין, שזה משהו שבדרך כלל אין בהרבה חזיות ספורט. אני חולה על הכיסים, והאמת שזה נראה לי אותו בד כמו הסט הקודם, מרגיש איכותי ונוח. הטופ סופר נוח לי, אז אני אשאר איתו. ואגב, אם אתם רוצים לרכוש באתר של מלאיה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, ויש לי קוד קופון של 15% הנחה על כל האתר. פשוט תרשמו מיכל באנגלית עם אם גדולה, ותמיד חשוב לי להיות סופר כנה איתכם, אני כן מקבלת עמלה מסוימת מהקוד קופון במידה ואתם רוכשים ממנו. תכלס ביקשתי ממנה שהיא תעשה לכם קוד קופון, ככה שאם מישהו רוצה לרכוש אז יהיה לו מחיר משתלם. ווואי, אני חייבת להראות לכם שנדבר על איזה יפה סידרתי את הארון, נכון שאתם גאים בי? אז הקוד לבוש של האירוע זה לבן, אז אתם הולכים לראות את כולם לבושים בלבן. אז חשבתי ללבוש את הג'ינס הלבן הזה, החולצה הלבנה הזאת. שילבתי גם תכשיטי פנינה, שזה לבן, אז זה יכול להתאים גם פה. שילבתי גם חגורה שמתיימרת להיות לבנה, אבל זה נראה קצת שמנת. והנעליים הלבנות הקבועות שלי, כולי לבנה מכף רגל עד ראש. לא, האמת שהשיער שלי לא לבן. איזה יפה זה שיער לבן. הרבה זמן שלא עשיתי בייבי ליס. נעשה קצת טלטלים, בוא נראה איך יוצא, ו... אני כבר לא זוכרת איך עושים. אני מפחדת שהשיער יישרף. שיער זה לא הצד החזק שלי. ו... אוקיי. סביר. קיצר, נסכים שהייתי צריכה פשוט להשאיר את זה כמו שזה, שככה הצרות שלי ייראו. בוא נבריש, נפתח את הטלטלים. אוקיי, נראה יותר טבעי. למה לא יכולתי פשוט להיוולד עם טלטלים וזהו? טוב, נתעלם מאיך שיצא. אני אקבע את זה עם קצת ספרי. הפוני טיפה נבריש. אותו אני לא יכולה לסלסל. עד כמה זה מכוער מאחד עד עשר? יאללה, לא אכפת לי. זמן לדבר האהוב עלינו. שימי שימי יא שימי יא שימי יא סו לה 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 מוש מוש. יאללה, אני אתאים גם את התיק לקוד לבוש, גם הוא לבן, ארנק, שפתון. ככה לחידוש האודם, אויל שיטס, כי אני בטח הולכת להזיע מלא. כבר עכשיו אני, נראה לי, התחלתי להזיע. אספוג את השומן, אוזניות לנסיעה, והכי חשוב, מצלמת ולוגים קטנה, להמשיך לכם את הוולוג. והכל נכנס? כן, איזה יופי. בואו נצא לדרך. הפלאפון. אותו אני שמה בכיס.
לא, אתם לא מבינים איזה סתומה יצאתי. המפות לא עובד, יש שיבושים. אז אני מנסה, אתם יודעים, למצוא את היעד בכוחות עצמי. מפה לשם, אני הולכת והולכת ומסתובבת, הלוך, חזור. מה מסתבר? זה כל הזמן היה לי מול העיניים. הנה, הגעתי. אפילו הפרחים לבנים. רק מאיפה הכניסה? נכנסתי בהצלחה. אופה, איך יפה פה. אהלן. שלום, מתרגש. זה יפה, וואו. איזה יפה. אני חייבת להראות את זה. אימאלה, השמלה נדירה עלייך, את לא מבינה. גם האיפור שלך נדיר. מזל טוב. איך יפה כאן, וואו. איזה עיצוב נדיר. מה יש לך לאחל לאהוב בדבר הזה? מלא מזל טוב, אושר, בריאות, שיהיה לכם עוד מלא ילדים חולה עליכם. יו, איזה פינה חמודה, זה דומה לדובי שיש לי בבית. תראו את הפינה המהממת הזאת, הכל בכחול. יו, כמה ממתקים. נראה לי עוד מעט כל זה הולך להיעלם, למה אנשים הולכים לטחון את זה. יו, אפילו העוגיות. הנה לי ים. עם שיער ירוק. כמו אבא שלו. וואו. יא, איזה טעים. שלום לבנות הכי יפות בעולם. איזה לוק, אימאלה. איזה תאומות של השמחות. יא, תראו איזה חמוד. הם עשו כזה מתנה ליציאה. באמת, אחד העולמות היפים שהייתי בהם. הם שמו עכשיו את העוגה. מה זה הדבר המושלם הזה? בקבוק של תינוק. וזה כאילו ליאם עם שיער ירוק. הוא אפילו על שטרות. הצמחייה שכאילו על התקרה, מה זה יפה? שלום! מי זאת הפצצה הזאת? על כל הלבן אני גם אדומה ומסמיקה ובכלל. יואו, מושלם. או, עמדת הדיג'ס. וואו, כמה ממתקים. וואו, כמה גומי. בייבי ליאם, גם פה. קחו שקית ותעמיסו. יאללה, בוא נעמיס. עמדת קוקטייל. בונה, הכל כאן ממותג, איזה חמוד זה? איזה יפה זה! תראו, יש על המשקאות תמונות שלו. בונה, השקיעו ממש. אה, וואו, הנה הגלימה שלך! וואו! זה חופה. אה, יש כאן עמדת קעקועים? מה? מה שיוצא לכם בגלגל, זה הקעקוע שאתם הולכים לעשות. אומייגאד! יצא לי הלו קיטי, כמובן שאני לא הולכת לעשות קעקוע. אנשים מתחילים לעשות קעקועים. אומייגאד, עכשיו אני נזכרת. העמדה הזאת הייתה גם בחתונה שלהם. ואפשר לבחור איזה לוק אתה רוצה שיהיה לך. כאילו זה מדליק את הפנים. בכל מקום יש תמונות כאלה. כאילו ישראל בידור, לים בידור. וזה כאילו כזה כמו הסטורי שלהם. גם פה, איזה מתוק! אלם, אלם, אלם. שלום לכוכב, וואו, איזה לוק! מה רשום פה? Speak now. Speak now! טיילור סוויפט! באוגוסט! הוא הולך להופעה של טיילור סוויפט! אני מקנאה! חד משמעית ובצדק. חלום! אוקיי, הבא אני מצלם את הבלוג, אני מצלם את מיכל, עושה את התמונה שלה, הוא מתעדי. לא, האיפור נוראי היום, די! זה בל, נכון? כן. איזה מגניב זה? אומייגאד, זה פיפי! אימא לב! קח את זה! אני אקח את זה, תפוח בדבש. לחיים! וואו, באים! וואי, איך אני אוהבת הפוכים? קבלו את הלוק של מתנה לולה! וואו! איזה חודש כבר? שישי. שישי? בוא נראו את זה מתגלם. יואו! אז אלה ועל מה תורות בכל הבלוגים, אני שומעת את זה אחלה רקע. די, וואי, זה בטח זיהות לשמוע אותי כל הזמן. אתם זוכרים את הוויבנס שימנע אותי פעם? וואי, בהיריון! אורי, גאז! מה? סתם, אני ידעתי, אבל רגע, איזה חודש? אני עכשיו חודש חמישי. וואו! רגע, את יודעת כבר בן או בת? רגע, לא קראתי, אבל לא אמרת. נכון, עוד לא אמרת, עוד לא אמרת. רגע, אני אקח באוזן. אומייגאד! וואי, איזה צרכה דפקתי. קבלו את הנדירה הזאת. אימא, וואי, איזה שרשרת מהממת. הנה לי עמוש הנסיך, ממי קטני. הוא ממש שילוב של שניהם. ברילולה! תאכלו להחלמה מהירה, כי עכשיו, כמו שאתם רואים, היא חבשה את היד. וואו, איזה לוק, איזה פצצות, גם אתה, וואו. לא באתי בלבן, לא שומע. לא באת בלבן, וואו, וואו. זה דבוש נדיר, הוא הקשיב. וואו, אלכסה, איזה לוק. היא מלא. תראו מי איתי. מה העניינים?
הפוני ישן, אבל הוא התארך לי. אבל עקבנים, יש לך עקבנים. נכון, יפה. אני חייב להגיד לך, הרבה יותר רפי לך הפוני. תודה, וואו. יאללה, בוא נלך לשולחן שלנו. וואי, מהמם. וואי, בא לי לראות את שלי. איזה יופים הם. איפה אני, איפה אני? אומייגאד. אני בל. סלמון, יא, בטטה. וואי, איך אני אוהבת? זה נראה טוב. אפילו התפריט ממותג עם התינוק. איזה חמוד זה. לוק של השמחות עדיין קלה שלנו מתחתן אני לא יודעת תראו זה נסיכו חמסה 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 החוויה של הלידה הייתה לנו מטורפת כל זוג פה חייב להביא ילד זה מסע מטורף באמת דריה מלכה תרימו לדריה קודם וואו אתם לא מבינים איזה קשה זה היה היא הייתה מושפזת הרבה זמן וברוך השם כאילו באמת זה דבר מדהים ואת אלופה יפה שלי צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים. זה הרב, הוא בשטאפ, אז תתייגו. סתם, סתם לא. קח לי הרבה. ברוכים הבאים לטקס של פדיון הבן, של התינוק היקר ליאם. הבן הזה, ליאם, הוא בן בכור, והוא נולד עם קדושה מיוחדת, ואת הקדושה הזאת עכשיו אנחנו נפדה אותה ונפתח לו את המזל להמשך חיים מאושרים שיביא הרבה הרבה נחת להורים בעזרת השם. אני שואל אותו בעצם, מה אתה מעדיף? את הילד עם הקדושה או לפדות אותה ולשלם כסף? בבני בכורי. מעולה. אמא יקרה דריה, בנך זה בכור או שמא ילד בן אחר לפניו או שמא איפלת? זה בני בכורי. לא ילדתי ולא הפלתי לפניו. מעולה, אז אנחנו יודעים שיש לנו פן בכור. והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו שנאמר. אני רוצה לפדותו שכך כתוב בתורה, אך פודו תפדה את בכור האדם, בשיר, ובדויו מבין חודש, סתם תפדה ברכיחה, כסף 500 שקלים בשקל הקודש, 20 גרעו. חבר'ה, הוא לא משלם בכסף, כמו שאתם מבינים, בשטרות, אלא זה 5 סלעים, 5 מטבעות, כל מטבע הוא 100 גרם כסף טהור. עכשיו שמרו, המחיר של הכסף הרך, אז גם אתה כסלה, זה היה יקר, לא ידעתי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן. אמן! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! טוב, אחד, יש, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. עכשיו הילד שלך, אתה רוצה אותו? כן. קיבלתי ממך 5 סלעים אלו מפדיון בנך זה אמן מי שרוצה לקחת לברך בורא מיני נסמים אני בורך ומברך ופותר אתכם ואני אברכם מזל טוב מזל טוב יאללה חברים זה הקיו יאללה בלגן עוד מעט יקרה סתיו קצין, את באת להשיק באירוע שלי? סתיו הצלחה חיים שלי הוא קיעקיע את השם של הבן שלו, אומייגאד לחיי התינוק והזוג המאושר הוא אח שלי קטן חברים ויאללה, בוא נשמע את השיר החדש שלך תרימו לו, תעשו לו הרבה רעש מזל טוב לאור ממש לא שיר זה תגידי, תבל פה הרבה אהובה תן לו, תן לו, תן ימי ימי כמה קינוחים ויש כאן סיסטו ביום שיר
לעשות לייק ב-20,000 לייקים, אנחנו מביאים בת. וואו! בעזרת השם. ותבינו, כולם כבר הלכו, ורק אנחנו נשארנו ברחבה. שאמרתי מעניין אם ישימו שוב את השיר שלך ופתאום שמים שוב את השיר שלך. כאילו מה הסיכוי? מקוות שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם אחלה יום, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מזל טוב! מזל טוב! ביוש! ביוש!